עדיין בוקר, לא? בוקר טוב. המושב הזה יעסוק במשטרת המנדט. אני רוצה לומר מילה קצרה על הנושא בפרספקטיבה מנדטורית רחבה. אתם יודעים, המנדט, או כתב המנדט, ביקש להקים כאן מדינה אחת, יהודית וערבית. הם לא ידעו בדיוק איך היא תיראה, גם הסכסוך הלאומי לא היה נהיר להם באותו אופן שהוא נהיר לנו היום, או אפילו היה נהיר בשנות ה-30. ולכן אפשר לראות במיקרו של משטרת המנדט עוד ניסיון מנדטורי כן, לבחון את האפשרות של התנהלות יהודית, ערבית, במה שעתידה להיות המדינה, פלסטינה, ארץ ישראל, פלסטיין בעתיד. נכון, היו עוד הזדמנויות לבחון את העניין הזה, בעיקר בכל מה שקשור לאדמיניסטרציה הבריטית, מרמת השטח ועד המזכירות הראשית, כלומר הממשלה, אבל לא היה כמו משטרת המנדט כדי לבחון את העניין הזה הלכה למעשה. אנחנו, לא במחקר ההיסטורי, אלא בעיקר בזיכרון, זה לא אותו דבר, בזיכרון הקולקטיבי שלנו, נוהגים, גם ברור מדוע, להתעכב בעיקר על הקשיים והכישלונות באותם ימים שבהם הסכסוך היהודי-ערבי בימי המנדט הרים את ראשו. אנחנו שוכחים שהיו גם תקופות אחרות שבסך הכל, בעיקר בימים שבהם המשטרה הייתה יכולה למלא את תפקידיה הקלאסיים, היינו לא לעסוק בדיכוי אלימות לאומית כזו או אחרת, המשטרה הזו פעם פחות, פעם יותר, אבל בסך הכל תפקדה בצורה מרשימה. לצערי הרב, המחקר בנושא הזה רחוק מלהיות מספק. אנחנו בפורום הישראלי לחקר תקופת המנדט מתכוונים לתת מקום לנושא הזה. העניין שלנו, תסלחו לי, הוא לאו דווקא המשטרה, אלא המשטרה כמבטאת את המציאות המנדטורית, וכאמור היא עושה את זה בצורה מאוד טובה. ובכן, המושב הזה יעסוק במשטרת המנדט. יש לנו ארבעה דוברים, אני אציג כל אחד מהם לפני שהוא ידבר. אני מבקש שכל דובר יעמוד בזמנים 20 דקות, כי אחרת גם לא יהיה לנו זמן לדיון. הדובר הראשון הוא אורי קוסובסקי. אורי הוא רב פקד אורי קוסובסקי, הוא ראש חוליית ההיסטוריה במשטרת ישראל. אורי ידבר על הפנקס לשוטר כמו הרובה לחייל, האומנם? דוח הרברט דובינגין 1930. אני מניח שאורי גם יבהיר לנו מי האיש ומה פועלו. אורי, בבקשה. אורי, אני מתקן.